ביום השלישי הייתה חתונה בקנה אשר בגליל. אמו של ישוע הייתה שם, וגם ישוע ותלמידיו הוזמנו לחתונה. כשחסר להם יין, אמרה אם ישוע אליו, אין להם יין. אמר לה ישוע, מה לי ולך, אישה? עוד לא הגיע שעתי. אמרה אמו למשרתים, כל מה שיאמר לכם, עשו. 6 כדי אבן היו ערוכים שם, כמנהג היהודים לטהרותם, וכל אחד הכיל כ80 עד 120 ליטר. אמר להם ישוע, מלאו את הקדים מים, והם מילאו אותם עד למעלה. אמר להם, שאבו עכשיו והביאו אל ראש המסיבה. הם שאבו והביאו אליו. טעם ראש המסיבה את המים שנהפכו ליין, ולא ידע מאין הוא, אלא שהמשרתים אשר שאבו את המים ידעו. קרא ראש המסיבה את החתן ואמר לו, כל אדם מגיש תחילה את היין הטוב, וכאשר האנשים מבוסמים יגיש את הטוב פחות. אבל אתה שמרת את היין הטוב עד עכשיו. זאת תחילת האותות של ישוע. הוא עשה זאת בקנה שבגליל, אז הראה את כבודו ותלמידיו האמינו בו. אחרי כן ירד אל כפר נחום, הוא ואמו עם אחיו ותלמידיו, ושם שהו ימים לא רבים. אם התקרב הפסח, חג היהודים, עלה ישוע לירושלים. ומצא בבית המקדש מוכרי בקר וצאן ויונים וחלפנים יושבים שם. הוא הכין שוט מחבלים וגרש את כולם מבית המקדש יחד עם הצאן והבקר. כן גם פיזר את מטבעות החלפנים והפך את השולחנות. ולמוכרי היונים אמר, קחו את אלה מכאן, אל תעשו את בית אבי לבית מסחר. אז נזכרו תלמידיו בכתוב, קנאת ביתך אכלתני. הגיבו ראשי היהודים ואמרו אליו, איזה אות אתה מראה לנו בעשותך את הדברים האלה? השיב ישוע ואמר להם, הרסו את ההיכל הזה וב3 ימים אקים אותו. הם אמרו, 46 שנים נבנה ההיכל הזה, ואתה ב3 ימים תקים אותו? אך הוא דיבר על היכל גופו. לכן כאשר קם מן המתים, נזכרו תלמידיו כי אמר להם את זאת, והאמינו בכתוב ובדבר שאמר ישוע. כשהיה בירושלים בחג הפסח, האמינו רבים בשמו, כראותם את האותות שעשה. אלא שישוע לא שמח עליהם, שכן הכיר את כולם. ולא היה צריך כלל שמישהו יעיד על האדם, כי ידע מה שבאדם. יוחנן ב'. הם אמרו, 46 שנים נבנה ההיכל הזה, ואתה ב3 ימים תקים אותו? אך הוא דיבר על היכל גופו. לכן כאשר קם מן המתים,
נזכרו תלמידיו כי אמר להם את זאת, והאמינו בכתוב ובדבר שאמר ישוע. כשהיה בירושלים בחג הפסח, האמינו רבים בשמו, כראותם את האותות שעשה. אלא שישוע לא שמח עליהם, שכן הכיר את כולם, ולא היה צריך כלל שמישהו יעיד על האדם, כי ידע מה שבאדם.